היו שלושה גדולי עולם ביהדות ארצות הברית שקראו להם הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי אהרון קוטלר, זכר צדיק וקדוש לברכה, ורבי יעקב קמינסקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. הרבנים האלה היו קודש קודשים. מסופר יום אחד באמצע אספה שישבו שלושה רבנים האלה על איזה דיון מאוד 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 חשוב. אמר הרב משה פיינשטיין, התנצל לרבנים ואמר להם, אני צריך ללכת, מחילה, אנחנו נמשיך את הדיון מחר. יצא מהדיון, ירד מהר למטה, אמר לתלמיד שלו, תיקח אותי לרחוב ככה וככה, יש חתונה. הרב נכנס לאוטו ואומר לו, בבקשה, מהר תיסע, רק מהר, אנחנו קצת באיחור. התלמיד אמר לרב, או הרב, ברוך השם, מזל טוב, בא מישהו מהמשפחה? אמר לו, לא, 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 לא מישהו משפחה, לא, גם הרבנית לא מגיע. התלמיד היה סקרן לדעת מי זה. אמר לו, אז אולי איזה חברים קרובים? אמר לו, לא, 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 לא חברים קרובים. אולי מישהו שאנחנו מכירים? אמר לו, לא, לא, אף אחד אתה לא מכיר. הגיעו לחתונה, הרב משה פיינשטיין נכנס, ברוך השם, כולם באו לקבל את פני גדול הדור. הרב משה פיינשטיין נמצא בחתונה. נכנס לבפנים, האבא של החתן יצא, היה בהלם, ברך אותו הרב, והשתבח שמו לעד, ישר נכנס לריקודים, למעגלים, עם החתן, עם האבא, עם כל הקהל, והשתבח שמו לעד, אחרי שמחה של חצי שעה וכדומה, הרב משה פיינשטיין היה צריך ללכת, והוא בא ללכת, והוא אומר לחתן, הוא אומר לאבא, ברוך השם, זכיתם לכלה, נאה וחסודה, ממשפחה טובה ברוך השם, וכולם צמחו, והיה שמחה גדולה, וכולם הודו לו שהוא בא לחתונה, גדול הדור נמצא אצלי בחתונה, איזה כיף, איזה זכות זכיתי מן השמיים. ואז הרב משה פיינשטיין חרג ממנהגו, שאפילו לקרובים שלו, לבני משפחתו, הוא לא עושה. הוא אמר להם, תקראו לכלה. קראו לכלה. אמרו לה, גדול הדור נמצא פה, הרב משה פיינשטיין. והרב ברך אותה, ברך את החתן, ברך את המשפחות, והשתבח שמו לעד, הייתה חתונה מעל הטבע. הרב משה פיינשטיין מברך את כולם והולך. חוזר בחזרה לאוטו. אומר לו התלמיד שלו, הרב, אני לא יכול להחזיק מעמד, מה קרה פה? מי זה החתונה הזאת? מי זאת הייתה הקלה? מי זה היה החתן? אמרו לו, אני אספר לך. לפני שלושה חודשים דפקה לי בדלת בקבלת קהל אישה צעירה, נערה צעירה, ואותה נערה אמרה לי, כבוד הרב, אני פה נמצאת בארצות הברית והולכת להתחתן עם תלמיד חכם, בן תורה, תורתו אומנותו, אני מגיעה ממשפחה כל כך ענייה שבקושי עגבניות מלפפונים ירקות אין לנו בבית, גם את זה בקושי יש, ומי יבוא לחתונה שלי בארצות הברית? למי יש כסף לממן את הדברים האלה? הרב, אולי אתה תבוא לחתונה שלי? הרב, לא בגלל המקרה, אמר, בשמחה רבה, אני אבוא לחתונה. נתנה לו את התאריך, נתנה לו את השם של העולם וכדומה. זה הרב משה פיינשטיין מספר למי? לתלמיד שלו. התלמיד שלו שואל, הרב, אשריך, כל הכבוד, חזק וברוך, אבל למה חרגת מהמנהג שלך לעצור גם את החתונה ולבוא, ומה לעשות, לברך את הכלה ליד כולם? אמר לו, תדע לך, אם לא הייתי מברך אותה ליד כולם, היא עכשיו רוקדת בעזרת נשים, והיא לא יודעת עכשיו, הרב נמצא או הרב לא נמצא. אז כל החתונה, 3-4-5 שעות, היא כולה וואי, הרב הגיע, לא הגיע, אין לי אורחים, לא היה לאף אחד. אפילו ההורים שלו לא יכולו לבוא, אפילו כרטיס טיסה אחד לא יכולו לקנות מרוב שהיו עניים. ולא היה להם עזרה, לא היה להם שום דבר, והיא התביישה בזה. היא אמרה, מה בטח החתן יגיד, מה זה משפחה גלמודה, אין להם כסף, אין להם כלום. הרב משה פיינשטיין מספר לאותו תלמיד ואומר לו, תדע לך, אני פחדתי שהיא תהיה בצער. לכן אני קראתי לה בשביל מה? בשביל לשמח אותה. אומרים חז"ל, המעשה השני שעשה הרב משה פיינשטיין, יותר גדול מהראשון שהוא בא לחתונה. זה שהוא בא וגרם לה לחייך וגרם לה להיות בשמחה, יותר גדול מעצם זה שהוא הגיע לחתונה.
הגמרא במסכת כתובות בדף קוף י' א' עמוד ב', אומרת לנו הגמרא, מוריי ורבותיי, גדול המלבין שיני חברו ממשקה וחלב. נסביר. גדול המלבין שיני חברו, שאתה גורם לחבר שלך לחייך, לשמוח, עד כדי כך שאתה רואה את השיניים שלו, בשמיים זה יותר גדול מאשר מה? מאשר משקה וחלב. נותן לו כוס חלב, נותן לו איזה משהו גם כן ככה. אבל זה שגרמת ליהודי לחייך, זה שגרמת לחייך לעוד יהודי, ועל ידי כך נהיה לו שמחה בלב, נהיה לה שמחה בלב לאותה קלה במקרה הזה, גרמת הרבה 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 שמחה בשמיים. אלו היו גדולי הדור. גם אנחנו בעזרת השם נזכה לבוא לחייך לכל יהודי ויהודי. ימים של ספירת העומר, כל רגע ורגע שאתה מחייך לעוד יהודי וגרמת לו לחייך ושימחת אותו, שימחת את השם יתברך. בעזרת השם שנזכה לחזק כל יהודי ויהודי ולשמח כל יהודי ויהודי באשר הוא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.